תראו כמה יפה כאן, פסטיבל דרום אדום. באתי לבדוק מה זה בדיוק חוות נדודים. גם השנה בנק הפועלים לוקח חלק. בואו תחוו איתי את כל היופי הזה. היי אביו. אהלן ירדן, מה נשמע? איזה כיף שאת פה. איזה מגניב פה. אז ברוכים הבאים לנדודים. זה עסק שהקמתי ככה תוך כדי הקורונה. החלטתי שיש לי הזדמנות ככה להתרענן, לעשות איזה משהו שהוא ככה מחובר לנשמה שלי. בתור זוג צעיר ככה בלי ילדים היינו אוהבים לשים תיק על הגב וללכת, לטייל, לעשות מסע נודד. ופתאום שנועם אברהם מגיע, אז צריך להעמיס עוד תיק רק בשבילו. אז רחל הציעה, תביא חמור, מה הבעיה? איך פסטיבל דרום אדום משפיע עליכם? א', אני מאוד מתרגש, אני שמח שאנשים מגיעים לפה. באמת בעונה הזאת של השנה הכל צומח ויש פריחה והקלניות ו... אז זה הכיף שלי, שאנשים יוצאים החוצה ונהנים מהטבע. בואו נעשה לכם היכרות עם האתונות. זאת היא ליידה, לה קראנו לבנה. הוא אין חמודה. היי כוכבוש, אני שם עלייך את הסכיים, בסדר מתוקה? זה מאוד חשוב לי שגם יכבדו אותם. זה לא רק לצאת לרכיבה, זה גם יש פה קשר. יש פה בעל חיים שהוא חכם מאוד וחברותי ביותר. אז יאללה, בואו נזוז. בואי, כוכב. יש מסלול קבוע, כי מבחינתי הכל ירוק ויפה. אז באמת הכל מדהים והכל יפה, אבל יש לנו פה את החורשה הסודית שלנו. הליכה דרך השדות והפרדסים, מגיעים לחורשה, עוצרים, לעשות מדורה, קפה. אני מבינה למה הספוט הזה סודי, סודכם, שמור איתי. כמה יפה הדרום שלנו, והתה, והאוגיות, והמסע. ואני קבעתי עכשיו דייט עם הקלניות לכמה תמונות. לא חש שלו. יאללה, לכי תהני איתם. שלמות.